200, שזה עוד מלא, כן. אני אעשה עובר, ממש עם מלא קומות, כמה שתכתוב ותכתבו לי בתגובות, אבל זה רק 5 קומות, כי אין לי מעצב עכשיו, ממש מעצבת אותך עם כלבה, אני מכינה הכל בעצמי, אני מתה לעפות באחים, אני אוהבת את זה כאילו, אז אנחנו נכין מוקדם מטורפת, ואם זה יקרה, בפליז תעזרו לי לעשות את זה. אז אם זה יקרה, אני אכין את העוגה. וסיפור גם שאני אזמין חלק מהעובדים לעבודה איתי. עולה. והעובדה שלכם, גם אתם תספרו אותם שלה באיזה תמומות אני אעשה, איזה קוצץ אני אעשה, הכל, אתם מעצבים את הכיוון, סבבה? וככה, עד 5 קומות תספרו לי כמה קומות אתם רוצים, זה הולך להיות תגובה ממש שווה, אז כדאי לכם. ביי יוש.